אז צהריים טובים לכם, שלום, אנחנו מאוד שמחים לראות אתכם כאן במסגרת סדרת המפגשים שלנו מבית תקווה ישראלית לציון לוח השנה המגוון. אני רינת מהאוניברסיטה הפתוחה, אני עוד מעט אציג את העמיתים שלי הממונים מהמוסדות האחרים. אנחנו בעצם שבעה מוסדות אקדמיים שונים שחברנו יחד לציין ביחד את לוח השנה המגוון שלנו בישראל. אז יש כאן את דבי ממכללת רופין, קובי ממכללת שנקר, אפרת ממכללת אחווה, יפעה המכון הטכנולוגי חולון, אוניברסיטת תל אביב, אבי, אפי מהטכניון ואני כאמור מהאוניברסיטה הפתוחה. אנחנו פותחים היום סדרה של שלוש הרצאות, החלטנו לחלק את הנושא הזה לשלושה מפגשים שונים, שלוש הרצאות לרגל ציון היום הבינלאומי למאבק בגזענות שחל בעצם ב-21 במרץ. אנחנו כמובן כולנו נמצאים בתקופה מאוד סוערת בארץ והתעוררות של השבטים השונים שאליהם אנחנו פונים ומקדמים, רוצים לקדם, החרדים, החברה הערבית, הדתית-לאומית והחילונית והיום נסתכל מנקודות מבט מגוונות על תופעת הגזענות ונתחיל היום עם דוקטור okay. אייזיק אי, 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 לובלסקי מהאוניברסיטה הפתוחה אה, שהוא בשעה הקרובה יפרוס בפנינו את ההיסטוריה אה, של הגזענות אה, ובהמשך אני רק אציין שבעשרה במרץ אי, יציג דוקטור גיא טל אה, לבט, להיבטים של גזענות באומנות הרנסאנס ובשישה עשר במרץ דוקטור ליאת יקיר תתייחס להיבטים אה, אבולוציוניים של גזענות אנושית אז אני אציג את, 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 בקצרה את דוקטור אייזיק לובלסקי, שסיים את לימודי הדוקטורט שלו בהיסטור, בהיסטוריה באוניברסיטת תל אביב בשנת 2005, והוא מרכז הוראה של מספר קורסים באוניברסיטה הפתוחה, ביניהם הקורס ג'נוסייד. תחומי המחקר שלו נעים בין חקר הגזענות המודרנית לבין מחקר על הודו ומדע הדתות. אז תודה, אייזיק, שהסכמת לבוא, ‫ואנחנו... ול... מעבירה אליך את השרביט, בבקשה. רק אני אגיד שבסוף השעה, אחרי שעה אפשר לכתוב בצ'אט אם יש לכם הערות, תגובות או שאלות, וברבע שעה האחרונה איזיק יוכל להתייחס ולענות. אפשר לכתוב תוך כדי ואנחנו נתייחס לזה בסוף, ניתן את הזמן. בבקשה איזיק. היי, צהריים טובים, תודה רבה רינת על ההזמנה, ושלום לכולנו לכולם, ונבלה כאן משהו כמו שעה פחות או יותר, נכון? בדיון בגזענות מודרנית, נושא עצום ורב, מטבע <laughs> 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 הדברים, אני אשתדל לתת כאן או לשפוח כאן אור על כמה זוויות שנראות לי מעניינות וככה באופן כמעט אינטואיטיבי חשבתי לדבר עליהם כאן היום, בצורה שתתאים גם לפורמט של זום שהוא מעט שונה, כמו שיודעו לנו, מנוכחות בהרצאה פרונטלית. אז תראו, קודם כל, גזענות. אנחנו שומעים את המושג הזה נראה לי רבות, והוא נוכח בתקשורת, הוא נוכח בסוגים שונים של מדיה, הוא נוכח בהקשרים שונים, והוא נוכח גם בהקשר לנושאים שבינם לבין, לבין גזענות ברמה של ההגדרה המדעית-מחקרית שלה, אין קשר של ממש. ואני אדגים את מה שאני אומר ממש בקצרה, כדי שנוכל להבין את הכוונה ולהמשיך משם הלאה לדיון בגזענות של ממש. אני חושב שאם נפעיל שנייה אחת את החשיבה האינטואיטיבית כמעט שלנו, וננסה לחשוב לרגע cut באילו הזדמנויות, אנחנו שומעים את המילה גזענות נזרקת לחלל האוויר כאן במדינה שלנו בישראל, בשנים האחרונות, הרי שבדרך כלל אני חושב שיש שניים שלושה נושאים מרכזיים שבהם הדבר הזה מתרחש, בדרך כלל זה קורה פעמים רבות בסכסוכים בין יהודים לבין ערבים, אם נחשוב על כך לרגע, כשאנשים זועקים גזענות, גזענות, ובדרך כלל טועים, כי זה לא גזענות, זה משהו אחר. אנחנו שומעים את המילה הזאת הרבה פעמים גם בתקופות שבהן יש התחממות של המחאה שהוצאי אתיופיה. נושא שאני חש כלפיו אמפתיה באופן מיוחד למען האמת, אני מודה ומתוודה, ושם בהחלט יש גזענות. ואנחנו שומעים את זה גם לפעמים בהקשרים אחרים לגמרי, שקשורים לדימויה של המדינה שלנו כמדינת היהודים או כמדינה יהודית, כאשר מישהו מחוץ לארץ, בוודאי כזה שאינו יהודי, מעז לתקוף אותה. ואז ישר הטענה תהיה אנטישמיות, גוואלד, ואנטישמיות היא סוג של גזענות, מה לעשות? זה קרה אתמול בערב, צפיתי בחדשות סביב ההחלטה של ה-ICC האינטרנט שם <קרימין> הקפוים לנהקות, כן, בית הדין הפלילי, הפלילי הבינלאומי בהאג, וההחלטה שלו לפצוח בחקירה נגד קציני צה"ל, לא משנה אם היא מוצדקת או לא, אבל התגובה האוטומטית של ראש הממשלה שלנו הייתה, זו אנטישמיות. האם זו אנטישמיות? אני יודע, אני באמת לא יודע. בכל מקרה, הנוכחות של המונח הזה גזענות, שהאנטישמית היא כמובן נספח שלו, אנטישמית היא סוג של גזענות כנגד יהודים, זה משהו שאנחנו חשים אותו, שומעים אותו, חווים אותו, והוא מלווה אותנו, נראה לי רבות, בזירה התקשורתית הציבורית. עכשיו אמרתי קודם שהשימוש במונח גזענות בהקשר למתיחויות או בהקשר לאיבה בין יהודים לבין ערבים הוא לא בהכרח מדויק, ואני אסביר עכשיו מדוע כשאני בכמה מילים רק אנסה לתת הגדרה מסודרת למה היא בכלל גזענות ברמה המחקרית. כשאנחנו מסתכלים על המונח הגדול והטעון הזה, גזענות, אנחנו צריכים לחלק אותו קודם כל, נדמה לי, לשני חלקים. החלק הראשון, נוכל לכנותו גזענות ותיקה או גזענות עתיקה. החלק השני, מטבע הדברים, כמתבקש, גזענות מודרנית. עכשיו, אני אדבר כאן בשיחה הקצרה הזאת על גזענות מודרנית, בעיקר לא על גזענות עתיקה, ומה שמאפיין גזענות מודרנית, בניגוד לגזענות ותיקה יותר, הוא העובדה שהיא מנסה להישען בדרך כלל על תיאוריות שהן מדעיות לכאורה, כלומר תיאוריות פסוידו מדעיות במילים אחרות, הגזען המודרני ינסה לסווג את כל בני ובנות האדם שחיים על פני הפלנטה הזאת לקבוצות גזע שונות ולטעון שכל אחד ואחת מאיתנו, כל פרט משתייך או משתייכת לקבוצת גזע ספציפית ושכל אחד מאיתנו הוא נשא נסע, או נשאית של תכונות הגזע האופייניות או לקבוצת הגזע שלו באופן מובנה שאין לנו עליו שום שליטה. כלומר, אנחנו נולדות ונולדים למעשה כנשאים בסים וא', שאותן תכונות של הקבוצה אליה אנחנו משתייכים. זו גזענות מודרנית שרואה בנושא הגזעי, הגזעני מעין משהו מדעי, מנסה להוכיח את תקפותו ואת uh, באמת הימצאותו בעולם הטבע, ותופסת uh, את ההבדלים שקיימים בין קבוצות שונות של בני ובנות אדם כהבדלים שנובעים מהשוני שקיים בין קבוצות הגזע שלהם הם משתייכים או משתייכות. גזענות ותיקה, לעומת זאת, גזענות של העבר הרחוק יותר, בואו נאמר עד המאה ה-18, פחות או יותר, שאז נולדת לה הגזענות המודרנית המדעית לכאורה, היא גזענות שנשענת על כמה היבטים ש... אילו הייתי פסיכולוג, אני לא פסיכולוג, אני חושב שהייתי משתמש בכל מיני מונחים, אולי יונגיאנים, שמתארים מעין ארכיטיפים, מעין דרכי מחשבה שאופייניות לכל בני ובנות האדם באשר הם ברחבי העולם, שנוטים להסתכל על אנשים אחרים קודם כל כעל סוג של איום פוטנציאלי. ומנגנוני ההישרדות שלנו כחיות האנושיות שאנחנו, מה לעשות, קודם כל זה מה שאנחנו, בדרך כלל אנחנו משתמשים במנגנונים כאלה בשביל לזהות מי לצרינו, מי לידידינו, מי מסוכן לנו, מי נתפס בינינו כידידותי ואולי כחיובי ועל הבסיס הזה פעמים רבות במהלך ההיסטוריה קבוצות אנושיות נתנו לבחון קבוצות אחרות על בסיס כזה של אינטרסים, של כדאיות או של סכנה פוטנציאלית זה לא קשור למדע, זה לא קשור לאפיונים שקבוצות גזע שונות, והראיה לכך בגדול היא אולי העובדה שאם נחשוב לרגע סתם בתור דוגמה על הקבוצה האנושית שסובלת וסבלה במאות השנים האחרונות בצורה הבולקת ביותר מגזענות, אני חושב שדי ברור יהיה אם אני אומר הקבוצה ש... ילידי אפריקה, בסדר? ככה בקנה מידה מאוד מאוד נרחב, כלומר אנשים, גברים ונשים שצבע עורם כהה יותר מזה של האירופים הלבמבנים ורדרדים, בסדר? אני מקווה שההגדרה שלי מספיק מדעית ומובנת לכולם. זו הקבוצה שסבלה מדיכוי, משעבוד לעבדות. במשך מאות שנים, מהתייחסות אה, בהמית כנחותה, והדברים ברורים, אין לי פה אפילו יותר מדי נראה לי מה להכביר. אם אנחנו מסתכלים על התקופה שקודמת נניח למאות ה-17-18, ובוחנים לאורך ההיסטוריה את היחס של החברות המוכרות לנו כלפי צבע עור, האם בתקופה של תור הזהב האתונאי, האם בתקופה של שיאה של האימפריה הרומית, האם בתקופת המקרא או התנ״ך, וכן הלאה. האם באימפריה הפרסית, באימפריה הבבלית, השומרית, האשורית, אני לא יודע מה, כן? כל ציוויליזציה עילית שמוכרת לנו באלפי השנים האחרונות, עד לפני כ-300 שנים, האם באיזושהי צורה הייתה נטייה לבחון צבע עור כהה כמשהו שלילי, וצבע עור בהיר כמשהו חיובי? האמת היא, חברות וחברים, שעד כמה שידוע לנו, התשובה היא לא. אין בכך שום דבר. אין שום עדות לכך. שבאתונה, או בספרטה, או ברומא, או בירושלים, או ב בכל מקום אחר שתחשבו עליו בעולם העתיק, שאם למישהו היה צבע עור כהה, כלומר אם מוצאו היה באפריקה, זה גרם לו לאיזשהם בעיות. ממש לא, שום דבר. עכשיו אני לא אכנס כאן לציטוטים מהתנ״ך, שבחלקם אנחנו יכולים לראות אפילו עדות ליחס חיובי לאור כהה או לגוון עור כהה, לפעמים לא, אבל זה לא אישיו, זה לא משהו שאנשים מדברים עליו, זה לא משהו שהוא מתייג קבוצות שלמות של בני אדם בגוונים קהים. כן, תרתי משמע, סליחה עם משחק המילים המעט דבילי, והדבר הזה נולד לו במאות השנים האחרונות. הוא נולד לו סביב התקופה שבה המערב האירופי מתחיל לשעבד בני אדם באפריקה ומתחיל למכור אותם כעבדים ושפחות ברחבי העולם. ואז גם נוצרת הלגיטימציה <coughs> לסיפור הזה, וזו לגיטימציה, שנשענת באופן פרדוקסלי, והאמת די מגעיל על סיפורי המקרא. קודם כל. עכשיו אני לא יודע עד כמה אתם מכירות ומכירים את הנושא הזה של ההישענות על סיפורי המקרא בתקופה של העת החדשה המודרנית כדי לאשש כל מיני תופעות שאין בינן לבין התנ״ך דבר וחצי דבר אבל אני אתחיל את הדיון שלנו בגזענות מודרנית בכמה מילים על הנקודה הזאת ברשותכם. תראו, אם אנחנו מסתכלים על התקופה של מאות השנים האחרונות ושואלים את עצמנו מהיכן או מאיזה נקודה בזמן בעצם מתחיל הנושא הזה שהתעסקות עם קבוצות גזע שונות של בני ובנות אדם ברחבי העולם? הרי נראה לי שלא צריך יותר מדי ידע היסטורי בשביל להבין שהסיפור הזה מתחיל פחות או יותר עם כריסטופר קולומבוס, 1492, גילוי אמריקה, ובהמשך הדרך עם כל אותה קבוצה של מגלי ארצות, כן, לכאורה, אנשים שסובבו להם ברחבי העולם וגילו, לפחות עבור האירופים, כל מיני יבשות חדשות, או שהם קשרו קשר מחודש עם כל מיני עמים שלא היה איתם קשר שנים רבות, או שהם גילו כל מיני עמים וקבוצות אתניות שונות שלא הכירו אותם קודם לכן באירופה. אז פחות או יותר מסופה של המאה ה-15 ואילך אנחנו יכולים להתחיל לדבר על העידן הקולוניאלי, ככה מכונה... העידן הזה שבו במשך כמה מאות שנים כמה מעצמות אירופיות השתלטו פחות או יותר על כל העולם או על רובו של העולם זה מתחיל כמובן עם הספרדים והפורטוגלים ביבשת אמריקה זה ממשיך עם הבריטים והצרפתים בחלק הצפוני יותר של יבשת אמריקה זה ממשיך באפריקה יותר מאוחר בעיקר בתחילת המאה ה-19 ואילך בעיקר עם הצרפתים והבריטים, אבל גם הבלגים לא טומנים ידם שם בצלחת. זה גם הגרמנים, יש להם תקופה מסוימת של שלטון קולוניאלי בחלקים נרחבים באפריקה עד לאמצע מלחמת העולם הראשונה. זה כמובן גם אוסטרליה וניו זילנד שעליהם משתלטים, משתלטים הבריטים. <coughs> ועוד שורה של מקומות ברחבי העולם שבהם אותם אימפריות אירופיות פשוט כובשות אותם. והופכות אותן לחלק מהאימפריה שלהם, ותוך כדי כך גם מתוודעות למנעד המאוד מאוד נרחב של קבוצות אתניות שונות שמתגוררות על פני הפלנטה שלנו, <coughs> קבוצות שבחלקן לא היו מוכרות לאירופים האלה לפני העידן הקולוניאלי, כלומר לפני שהגיעו אליהם ספנים אירופיים ובעקבותיהם צבא אירופי והשתלטות של מעצמה אירופית כזו או אחרת על אותן טריטוריות. עכשיו המפגש הראשוני הזה עם אותו מנעד נרחב של למשל סקאלה של צבעי אור שקודם לא היו מוכרים למערב. למשל עם צורה של עיניים, כן? עיניים מלוכסנות במזרח אסיה, נושא שבכלל לא היה ידוע ומוכר במערב. למשל עם צורות שונות של שיער, ממקורזל ושחור ועד בהיר וחלק, כן? ועוד כהנה וכהנה צבעי עיניים כמובן. כל הפיצ'רים החיצוניים, הדיבילים האלה, שכיום אנחנו מבינים בהקשר למדע המודרני, שעל כולם ללא יוצא מהכלל אחראי איזשהו מקטע זעיר של כרבע אחוז מהDNA שלנו, כן? שאחראי על של העור שלנו ושל צבע העיניים וכדומה, אבל בעבר, במאות השנים האחרונות, עד שכולנו נעשינו חכמים וטובים ומוצלחים ומבינים את המדע המודרני, אנשים נכנסו משמעות רבה לנושאים האלה וסברו שאם יש לאדם צבע עור כהה או עיניים בצבע מסוים, שזה בהכרח אומר משהו על אותו אדם, שכמובן זה קשקוש מוחלט ואין בכך שום דבר שמעיד על הפוטנציאל הרגשי שלי או האינטלקטואלי שלי או היצירתי שלי, כן, אני יכול להיות עם אור ירוק ועיניים צהובות והפוטנציאל המוחי שלי יהיה זהה לחלוטין בין אם יהיה לי אור כהה, או כה, אור או בהיר, או עיניים כחולות, או עיניים חומות, אם אני אהיה קרח, או אם אני אהיה עם שיער מקורזל שופע. חסר כל משמעות. הדבר הזה הרי ברור לכולנו. אז... אנחנו מסתכלים על התקופה הזאת קודם כל כעל נקודת פתיחה, הנקודה שבה מתחיל העידן הקולוניאלי המודרני והעידן הזה מאופיין בתופעה שדיברתי עליה קודם בכמה מילים, עכשיו אני חוזר אליה, תופעה שבעיניי לפחות היא מעניינת מאוד והיא ההסתמכות של כל מגלי הארצות והכובשים האירופים הגדולים בראשיתו של העידן הקולוניאלי, לפחות ב-200-300 השנים הראשונות לעידן הזה, על סיפורי המקרא. מדוע הדבר הזה בכלל מתרחש? קודם כל, צריך לזכור שאותם אירופים היו נוצרים אדוקים. אירופה של היום, שבחלקה הגדול היא כבר אתאיסטית לגמרי, וכן, משוקצת לחלוטין דרך עיניו של, של אדם מאמין ותם. הייתה אירופה דתית ביותר עד לפני זמן לא רב, בוודאי עד לרבע האחרון של המאה ה-19. רוב מוחלט של אוכלוסייה באירופה, לא משנה אם זה במזרח או במערב, בדרום או בצפון, הגדירו עצמם כנוצרים דתיים. העניין הזה כמובן קשור לעובדה שהנצרות תופסת גם את התנ״ך, מה שמכונה אצל הנוצרים הברית הישנה, כדברי אלוהים חיים, לכל דבר ועניין, בדיוק כפי שנתפס את הברית החדשה. והתנ״ך מכיל לו את העדות ההיסטורית, לכאורה לפחות, לגבי האופן שבו נוצר העולם, נברא העולם בידי האל, לגבי האופן שבו בני האדם הראשונים, אדם וחווה, נוצרו, לגבי מה שקרה להם לאחר מכן, הצאצאים שלהם, הרצח הראשון בהיסטוריה, לגבי סיפור המגדל בבל, לגבי סיפור המבול, והרצון של האל להשמיד ולבצע את הג'נוסייד האולטימטיבי ולחסל את כל היצורים החיים על פני כדור הארץ, להוציא את נוח ואת רעייתו, ואת שלושת בניהם, שם חם ויפת. כולנו זוכרות וזוכרים את הסיפורים האלה, אני מתאר לעצמי כן מגיל צעיר בבית ספר היסודי. עכשיו, אם אנחנו נוצרים מאמינים, ואנחנו מקבלים את סיפורי התנ״ך כדברי אלוהים חיים, כהיסטוריה של ממש, ואנחנו קוראים את ספר בראשית, הפרקים הראשונים שלו, אנחנו מגיעים למסקנות שהן מאוד מאוד ברורות, לפחות שתיים מהן יהיו מאוד ברורות. המסקנה הראשונה היא... כל בנות ובני אדם לפני כדור הארץ, לא משנה אם מדובר באבוריג'ונים באוסטרליה, לא משנה אם מדובר בקבוצות אתניות שונות באפריקה, לא מדלם משנה אם מדובר בעינויתים, כך קראו אלה שקראו להם פעם אסקימואים, כן? בגרינלנד, לא משנה אם מדובר, אני לא יודע מה, בנייטיב אמריקאנס בדרום או בצפון היבשת אמריקה, כולנו צאצאים של אדם וחווה. זה מה שגורס הסיפור היהודי. נוצרי, אם תרצו, גם המוסלמי, ברמה הבסיסית, ואם אתה אדם מאמין, אתה לא יכול לבוא ולהגיד משהו אחר, נכון? זה לכאורה הדבר המרכזי. עכשיו, אותם מגלי ארצות ואותם כובשים אירופים שמתוודעים לכל מיני תצורות שונות ואותו מנעד אתני נרחב ברחבי כדור הארץ, בעידן הקולוניאלי במאות השנים האחרונות, באים ואומרים לעצמם, ברמה הבסיסית ביותר, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שאדם שצבע עורו שונה לחלוטין משלי, שצורת פניו שונה לחלוטין משלי, שצבע עיניו וצורת עיניו וצבע שערו וצורת שערו וכל דבר אחר חיצוני שונה לחלוטין מזה שלי, אומר לעצמו אותו אירופי לבמב"ן כי ברור לגמרי שבמשפחה שבה יש אותו אב ואותו אם, הסבירות שיצאו באותה משפחה שלושה ילדים עם אור בהיר מאוד, ושני ילדים עם אור מאוד כהה, ואדם אחד או ילד אחד עם אור צהבהב, ושני ילדים עם עיניים מלוכסנות, וכן הלאה וכן הלאה, הכוונה ברורה, הסבירות היא אפס, פחות או יותר. זה לא קורה, וזה לא אמור לקרות. ולכן מתחילה להתפתח תפיסה שהיא נגדית אם תרצו, או אפילו אולי משלימה לסיפורי המקרא, תפיסה מודרנית יחסית שמתחילה את דרכה במאה ה-17 ואילך, אבל היא נשענת קודם כל על הפרשנות הזאת שמה שמסופר במקרא. והתפיסה הזאת, אנחנו מכנים אותה פוליגנסיס, או תפיסה פוליגנית. Poly <coughs> כלומר תפיסה שגורסת, בניגוד לתפיסה התנ"כית, שהיא נקראת מונוגנסיס, כלומר בריאה אחת, תפיסה שבאה ואומרת שבניגוד למה שמסופר בספר בראשית <coughs> לא היה רק זוג אנושי חג מוקדם, אדם וחווה, אלא שהאל ברא במקביל כמה זוגות בעבר כמה זוגות קדומים של אב קדמון ואם קדמונית ולגזע השחור יש מין זוג קדום כזה לגזע הצהב האב יש זוג כזה וכן הלאה ופשוט בספר בראשית הדבר הזה לא מסופר זה לא אומר שזה לא נכון זה פשוט לא מסופר שם כן? זה לא הגרסה המלאה אם תרצו זה לא גרסת הבמאי זו הטענה של האנשים שמפתחים את הטענה הזאת של הפוליגנסיס כן, של הבריאה המרובה על הבסיס של העניין הזה אנחנו רואים עוד כמה פרשניות מעניינות מקראיות, אני אדבר על עוד אחת מהן ואני אמשיך קדימה מיד לכיוונה של המאה ה-19, זו המאה המרכזית שבה מתפתחות תיאוריות פסאודו-מדעיות של גזענות מודרנית. הסיפור של המבול, כפי שהוא מתואר בתנ״ך, אני אזכיר בקצרה לאלה מאיתנו שחלף מספר גדול של שנים מאז שהם למדו את זה בכיתה ב' או משהו כזה, הוא סיפור שמדבר על כך שבזמן המבול או לאחר המבול, נותרו על פני כדור הארץ, לפי הגרסה המקראית, בסך הכל שישה יצורי אנוש בחיים. כן? כאמור, נוח ורעייתו, שלושת הבנים שלהם, שם חם ויפת ורעיותיהם, המקרא לא תורך לספר לנו מה שהם הרעיות שלהם, כי מה זה חשוב, כן, הם לא גברים, אבל בגדול אנחנו יודעים שהם קיימות שם, לפחות כשחקניות משנה, כניצבות. כי בלעדיהם המין האנושי לא יכול היה להתפתח, מטבע הדברים הבנים של נוח לא יכולים היו להתרבות בעצמם. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על מה שמתואר בספר בראשית, אם בזמנכם תקראו את פרק י' בספר בראשית של ההשכלה הכללית, יש שם תיאור די נרחב של הגניאולוגיה של הצאצאים של אותם ילדים, של נוח ושל רעייתו. אולי אני שנייה אשים את המצלמה שלנו, אני אעשה איזשהו שסטרין, אני יכול לעשות את זה כאן נכון, אם אני לא טועה, ונראה ביחד את מה שמסופר בפרק י'. כולם רואים את זה? כן. נהדר, יופי. אז הפרק הזה, פרק י' שהוא פרק מאוד מעניין, יש כאן תיעוד ותיאור של הצאצאים של שלושת בניו של נוח, ובואו נסתכל על בין ה... פה דווקא הבן האחרון שמתואר כאן, ששמו שם, כן, מכירים את הבחורצ'י כזה, נכון, שבגללו קוראים גם ליהודים וגם לערבים שמים, אז בואו נראה מה כתוב כאן. בני שם, פסוק כ"ב, קראו להם אילם ואשור, ואחד שיש לו את השם ה... חביב מאוד ארפחשד וגם אחד שנקרא לוד ואחד שנקרא ארם, כלומר ארמים הם גם שמים וכולי. יש כאן תיאור של עוד ילדים של ארם, כלומר נכדים של שם, יש כאן תיאור של הנכד של שם בנו של ארפחשד ושל הנין של שם ששמו עבר. עבר בפסוק אחר, בפרק אחר בהמשך ספר בראשית, הוא בעצם הצאצא הקדמו של אברהם, כן, אברהם אבינו, ולכן אברהם נקרא אברהם העברי, בגלל שהסבא רבא, זאת אומרת, זה יותר מסבא רבא שלו, נקרא עבר, ולכן גם השפה שאותה מדברים כאן נקראת השפה העברית. במילים אחרות, כל השמות שמוזכרים כאן, אם אנחנו לוקחים ומקבלים את, הציטת, את הפסוקים האלה כדברי אלוהים חיים, הם... זה אף של שם, הם שמים, כפי שהם מכנים אותם האירופים. אם אנחנו מסתכלים על בן נוסף של נוח חם, תראו את פסוק ו' כאן בפרק הזה למעלה, איפה שאני מצביע עם העכבר, הבנים של חם נקראים כוש ומצרים, וגם פוט וגם כנען. כולנו יודעים איפה נמצאת מצרים, נכון? באזור הצפוני ומזרחי של הבשת אפריקה. כוש במקרה ומישהו או מישהו לא מודעות ומודעים לכך זה האופן שבו בתנ״ך נהגו לכנות חלק לפחות מיבשת אפריקה כלומר שאומרים בתנ״ך שמישהו כושי או שמישהי כושי הכוונה היא שמגיעים מאפריקה, כן? זה לא כינוי גנאי חס וחלילה בתנ״ך אז כאשר אתה נוצרי בתקופה הקולוניאלית, ואתה גם מכיר היטב את סיפורי התנ״ך, ואתה מגלה יבשות שונות ביניהם, גם מתחיל לחקור את אפריקה, ואתה מכיר היטב את הפרק הזה, מבחינתך ברור לגמרי שהכושים והמצרים הם צאצאיו צה של חם, הם חמים, אם תרצו, כמו שמים, או חמיתים, כפי שנוהגים לכאות אותם בשפות אירופיות. תראו את בין השלישי. שבאחרון של נוח, שלא הסכמנו אותו עדיין, יפת, אתם יכולים לראות כאן את התיאור של בניו בפסוק ב' באותו פרק. יש לו בן שנקרא גומר, עוד אחד שנקרא מגוג, יש לו בן שנקרא מדי, אתם יודעים מדי זה אזור שאנחנו מכנים אותו ככה באזור פרס, ועוד בן שנקרא יוון, עוד בן שנקרא תובל, ולגומר בנו הבכור יש בן שנקרא אשכנז לצד הילדים האחרים. עכשיו, אני לא יודע אם אתם מודעים לכך, אשכנז זה השם שבו יהודים... שהיגרו לטריטוריות דוברות גרמנית בערך במאה ה-11 ואילך לספירה, ככה הם כינו את גרמניה, אשכנז. ומכאן גם מגיע כינוי אשכנזים, כן, אה, אה, כלומר אנחנו מכנים ככה היום יהודים ממזרח אירופה בדרך כלל, אבל הכוונה היא ליהודים שבמקור הם מגרמניה, כן, אשכנזים. יוון זה מונח שמופיע כאן כאחד מהצאצאים של יפת, כמובן שבתקופה שבה נכתב ספר בראשית אף אחד לא ידע של הטריטוריה שאותה מכנים כיום יוון, כן? זו שהיוונים מכנים אותה אל והאנגלים מכנו את הגריס או גרישנה בגרמנית וכולי שמדברים על אותה טריטוריה, ממש לא, העניקו לה את השם מאוחר יותר על סמך מה שכתוב בספר בראשית אבל במאות ה-16, 17, 18 כשאותם אירופים קולוניאליים מסתובבים ברחבי העולם ומנסים לאשש את מה שנכתב בסיפורי המקרא עם מה שעיניהם רואות כי הם נוצרים מאמינים ומאמינים שכל קבוצה אנושית שהם פוגשים אותה חייבת להיות או צאצא של שם, או צאצא של חם, או צאצא של יפת כי אחרת זה מה שכתוב בספר בראשית זה קשקוש וגבבה מוחלטת ובזה הם לא מאמינים כי הם אנשים דתיים ומנסים לשייך לכל קבוצה אנושית כזאת את האב הקדמון שלה שהוא אחד מהצאצאים, אחד מהבנים של נוח כי אחרת הדבר הזה לא עולה בקנה אחד עם uh, הסיפור המקראי. ומכאן שהם תופסים את יוון ואת אשכנז סלאש גרמניה, הצאצאים של יפת כאירופים, נורא פשוט. ולכן האירופים מתפסלים כצאצאי יפת, היהודים, הערבים, דוברי שפות uh, קרובות אחת לשנייה לעברית ולערבית נקראים שמים, והאפריקנים נקראים חמים או חמיתים. אז זה בחלוקה בסיסית שנשענת על סיפורי המקרא, שבינה לבין האמת ההיסטורית אין דבר וחצי דבר כמובן, אבל רק בתור דוגמה אני מראה לכם כיצד הראש האירופי פועל לו ועובד לו גם מסתמך על נושאים כאלה שבינם לבין מדע באמת הפער הוא רב מאוד. עד היום בלשנים, חוקרי שפה ממשיכים להשתמש באותם מונחים. כשמדברים על שפות שהעמיות, על שפות חמיתיות או חמיות, והשפות הם לא אומרים יפתיות, הם אומרים הודו אירופיות או אריות, לא ניכנס כרגע למקום הזה ומדוע מכנים את זה כך, אבל הכוונה היא לאותו דבר, שפות שמגיעות או מדוברות אצל עמים שהן מזרעו של יפת. בסוף המאה ה-18 ובתחילת המאה ה-19 אנחנו רואים שינוי די משמעותי שחל באופן בו באירופה וגם בצפון אמריקה מתחילים להסתכל על הקבוצות האנושיות השונות ברחבי כדור הארץ. השינוי הזה חל בין השאר בעקבות גילויים. שמתגלים בכל מה שקשור נניח לחקלאות שמתחילה להיות יותר מודרנית במאה ה-18, עם כל מיני ניסויים, בס"ך, כן, שעורכים כל מיני חקלאים בהחלאה של זנים שונים, באיחורים, בהבנה יותר טובה של איך מייצרים זנים חדשים של צמחים, איך מחליאים בעלי חיים אחד עם השני ומשביחים את הגזע שלהם. ובעקבות הניסיון שנצבר במאה ה-18 וגם על במאה ה-19, בכל מה שקשור להשבחת גזע של בעלי חיים, מתחילות לעלות גם תיאוריות שונות שקשורות אולי להשבחה אפשרית של הגזע האנושי או של קבוצות גזע אנושיות שונות. אנחנו מדברים בהקשר הזה קודם כל על כמה חוקרים שכיום כמובן התיאוריות שלהם הם מזמן כבר הופרכו, אבל הם אמרו דברים שבתקופתו נתפסו כמעניינים ואפילו נלמדו באוניברסיטאות נחשבות ביותר. דוגמה מובהקת אולי למישהו כזה, הוא אדם בשם פרנס גל, לא יודע אם שמעתם עליו. שהיה רופא אוסטרי שגם עשה קריירה בצרפת והוא האחראי באופן כזה או אחר לפיתוח תיאוריה שמאוחר יותר לאחריו נקראה פרנולוגיה תיאוריה שהייתה קשורה למדידה של, של נפח של גולגלות ומרחקים שונים בין האיברים שונים בגולגולת והרעיון, אתם יכולים לחפש עליו מידע על גל, יש גם ערך וויקיפדיה אפילו עליו בעברית, ערך לא רע אותו רופא צרפתי האמין שניתן לזהות הבדלים בין קבוצות גזע שונות על פי מדידה ועל פי השוני באיברים, ה... כן, בגולגולת שלהם בעיקרון, אבל לא הגולגולת, בעיקר גולגולת. כלומר, הטענה שלו הייתה שקיים הבדל בין נפח הגולגולת של אדם לבן לבין נפח הגולגולת של אדם שחור. או לבין נפח הגולגולת של אדם אסיאתי וכן הלאה. כאשר כמובן הוא האמין שנפח הגולגולת של אדם לבן הוא הגדול ביותר, כי מה זה אומר? שיש לו את המוח הגדול ביותר, ושהוא המפותח ביותר. בסדר? עכשיו, גל וגם חסידים שלו שהמשיכו דרכו לאחר מותו, התחילו לערוך מחקרים שהם בעלי אופי מדעי לכאורה. כלומר, אופי אמפירי. במחקרים שמתבססים על תוצאות על בסיס ניסויים, והם אספו גולגלות שונות של בני אדם מאפריקה, מאירופה, מייבשת אמריקה, ממקומות אחרים בעולם, ומדדו אותם על פי פרמטרים דומים. והגיעו למסקנה שאכן הגולגולת של האדם הלבן היא בעלת נפח גדול יותר מזו של האדם האפריקני ומכאן שהמוח שלו הוא בעל נפח גדול יותר ומכאן שהוא מפותח יותר נשמע מאוד הגיוני, נכון? אז זהו, שזה שטויות מוחלטות, כן? קודם כל אין דבר כזה, זה פשוט לא נכון והממצאים שהם אספו אותם אנשים התבססו על מספר מאוד קטן של דגימות וטוב שהם דגמו רק אנשים מתים, כי כן, הם לא, לא חיים. בכל מקרה, הסיפור הזה הוא סיפור שכמובן הוא מופרך כיום, אבל תשמעו, במאה ה-19, עוד בסופה של המאה ה-19, היו פרופסורים שלימדו פרנולוגיה באוקספורד ובקיימברידג' באנגליה, זה דבר מטורף לגמרי, וממש האמינו בסיפור הזה. בהרבה מאוד טריטוריות, הרבה מאוד קולוניות, שעליהן שלטו מעצמות eh, מערביות, אנחנו יכולים לראות כל מיני מדענים נוסעים לשם ומודדים עם סרגלים את eh, נפח הגולגולת של ילידים, ובודקים כל מיני ד וזה ומגיעים למסקנות וכותבים על כך מחקרים שהם מופרכים לחלוטין. אז זאת דוגמה לתורה או לתיאוריה מדעית לכאורה, פסאידו-מדעית מוקדמת באופן יחסי מתחילת המאה ה-19, שזוכה להצלחה רבה וגם נלמדת באקדמיה במשך שנים ארוכות, ואני רוצה להמשיך הלאה, כי פשוט השעון גם רץ קדימה די מהר, מה שקורה לו בדרך כלל בהזדמנויות כאלה, ולדבר על עוד שתיים-שלוש תיאוריות מובילות ומרכזיות ש ישפכו אור על הלידה וההתהוות של הגזענות המודרנית, בעיקר במאה ה-19. אם אנחנו מסתכלים על מה שהזכרתי קודם, על עניין של השבחת גזע, אני חושב שהדבר הזה, לפחות בעיניי, הוא מאוד מאוד מעניין, כי הוא גם מאתגר אינטלקטואלית. הרבה פעמים כשאנחנו שומעים גזענות, אנחנו מיד אומרים לעצמנו, מה פתאום, זה לא בבית ספרנו, זה רחוק מאיתנו, כי אנחנו הרי לא גזעניות ולא גזענים, כולנו מושלמים וצחים, ולכן כל דבר שנודף ממנו ניחוח, או הסאונד של המילה גזענות, נתפס בעינינו כמשהו שהוא רחוק ופסול ואסור להתייחס אליו. עם זאת, יש כל מיני תיאוריות שקשורות לעולם הגזע והגזענות, שיש בהן אטרקטיביות, ויש בהן גם רציונליות מסוימת, שכשאנחנו קצת מתעמקים באותן תיאוריות, אנחנו קצת אולי מתבלבלים, או קצת זה יכול לגרום לנו לבלבול מסוים, ואני אדגים את העניין הזה באמצעות התיאוריה של השבחת הגזע, שהזכרתי אותה בקיצור קודם, ואני ארחיב עליה עכשיו בכמה מילים. תראו, השבחת גזע היא משהו שכאמור מתבסס במקורו על הניסיון שהאירופים רוכשים, וגם בצפון אמריקאים, גם בארצות הברית, יש לא מעט אנשים שעוסקים בזה במאות ה-19 וה-20, בעולם החקלאות, גם של משק החי וגם החקלאות של הצמחים. אנחנו הרי יודעים ויודעות, אני מתאר לעצמי, שרוב הירקות והפירות שאנחנו צריכים כיום בסופרמרקט, כן, או במכולת, או אלה שקונים ישירות מהחקלאי, כל אחד והעדפות שלו, שהם לא אותם ירקות ופירות שבמקור התקיימו כאן על פני כדור הארץ לפני 200 שנים, מקווה שאתם מודעים לזה, שכמעט כל מה שאנחנו אוכלים הוא בעצם פרי של איזשהו סוג של השבחה גנטית. או שהשביחו את הזנים האלה כדי לעמוד טוב יותר מפני מזיקים, מפני כל מיני חרקים, או שהשביחו אותם כשהם יראו טוב יותר ויהיו להם חיי מדף ארוכים יותר, שתהיה להם קליפה מבריקה ועמידה יותר, לאורך זמן, או שעשו להם כל מיני דברים אחרים, או שהוציאו מתוכם את הזרעונים, את הגרעינים, כן? מתי פעם אחרונה קניתם מבטיח עם גרעינים שחורים? זה כבר כמעט לא קורה הדבר הזה. כשנתי ילד לא היה דבר כזה אבטיח ללא גרעינים שחורים, כן? זה היה חלק מהדיל, שהאמת היה הדיל די חמוד לכל אבטיח עם גרעינים, אני חושב, נכון? אז הסיפור הזה הוא סיפור שכמובן מלווה אותנו ביום-יום, ולא תמיד אנחנו אפילו מודעים אליו. אנחנו יכולים לקרוא על המכון, אחד המכונות, מכונים בישראל שעוסקים בהשפחה גנטית, ועל פרי חדש שהם ממציאים או משהו כזה, מדי שנתיים-שלוש, איזשהו, אה, כזה PR, כן, נכסי ציבור לפרי חדש, לפעמים זה מוצלח, לפעמים זה לא מוצלח אבל זה כל הזמן קורה. הדברים האלה כל הזמן ממציאים כל מיני החלאות בין שני סוגים של פירות או, או שמשביחים סוג מסוים של ירק וכדומה ואת זה אנחנו מקבלים בשוויון נפש. נכון שהטעם של אותם ירקות ופירות הרבה פעמים זה הולך לאיבוד, קצת הולך פייפה, נכון? אבל זו לא הנקודה כרגע. לגבי בעלי חיים, אנחנו עוד פעם יכולים להיות מודעים ומודעות לעניין הזה, וזה לא יותר מדי יפריע לנו. אני יודע, יש פה אולי אנשים שמחזיקים כלבים בבית, או כלבים גזעיים, או מגדלים חתולים, כן, אני באופן עקרוני ממש אוהב חיי כלבים מעורבים, פחות כלבים גזעיים, אבל כלבים גזעיים יש להם הרבה פעמים ככה חן כן, ואיזושהי ייחודיות מסוימת, אני יודע שהרבה אנשים מאוד אוהבים את זה. יש לי בבית גם חתול גזעי, חתול סקוטי. לא יודע אם אתם מכירים את הזן הזה, זה זן שהומצא בשעות ה-70 בקנדה, וה כחול שיער uh, קצר פרווה לבין uh, סוג אחר של חתול ומזה יצא חתול סקוטי שיש לו אוזניים שמוטות וזה דבר מקסים ומטורף לגמרי זה חתולים ששוכבים על הגב כל היום והם חמודים להפליא בכל מקרה, בעלי החיים הגזעיים האלה שאנחנו מכירים אותם כל מיני סוגים של כלבים, סוגים של חתולים ברובם המוחלט הם הומצאו במהלך המאה ה-19 בידי אירופים בעיקר גרמנים ובריטים אלה שתי המדינות ששם אנחנו רואים את רוב האנשים שיש להם תחביב מוזר כזה להחליט זנים של בעלי חיים האחד עם השני ולייצר גזעים חדשים. כשאנחנו מסתכלים על uh, תחומים כמו למשל מרוצי סוסים, לא יודע אם אתם עוקבים אחרי העניין הזה, כן? אני מקווה שלא, אבל uh, ב... בעולם שלנו היום יש הרבה אנשים שמשקיעים הרבה מאוד כסף בהימורים על סוסים, אחד הדברים היותר מטומטמים לעשות דרך אגב, וגם מפסידים מזה הרבה מאוד כסף כמה שאני לפחות מבין, אבל בעולם הסוסים יש הרבה מאוד אנשים שמגדלים ומשביחים את הגזע, שזני סוסים מסוימים משקיעים בזרון תועפות, אם ראיתם את הסדרה הכתר, כן, של על אליזבת השנייה ועל העיסוק האובססיבי שיש לה ועל בית המלוכה הבריטי בזנים שסוסים ובהשבחה שלהם דוגמה מובהקת וקלאסית לעניין הזה, שלנו כיום. אבל הם עוסקים בדברים כאלה, כי יש להם זמן ויש להם כסף, וזה נתפס כמשהו לגיטימי להשביח, נניח, את הגזע הסוסי, כדי לגרום לכך שיהיה לנו סוס שירוץ יותר מהר, יראה יותר טוב, ואולי, לא יודע מה, יהיה יותר נחמד. אין לי מושג מה הם רוצים אותם אנשים. כל שנה בשבועות אנחנו קוראים כאן בעיתונות הישראלית שלנו על הפרה רוחמה, או על הפרה אהובה, או כל שם אחר של פרה שמגדלים באיזה קיבוץ שהיא שיאנית העולם בתנובת החלב שלה. מכירים את זה? גם הנושא הזה הוא נושא שמפתחים אותו במשך כל כך הרבה שנים, גם בארץ, גם במקומות אחרים, עד ששינו לחלוטין את אותו בעל חיים מסכן שנקרא פרה בעברית, הפכו אותו לבעל חיים כבד בשר, שניתן לעשות ממנו הרבה מאוד סטייקים, בעל חיים שמייצר הרבה יותר חלב מאשר הטבע ייעד אותו לייצר, זו המציאות, בעל חיים שהרגליים שלו לא מחזיקות אותו בעומס שהגוף הכבד שלו אה, סוחב על עצמו בגלל ההשבחה שלו, כן, אה, השבחה לכאורה, ואני לא מדבר כרגע על האופן שבו מגדלים את בעלי החיים המסכנים האלה, אבל גם כאן אנחנו רואים את עניין ההשבחה החקלאית שמשק החי פועל ואת זה אנחנו תופסים כמשהו לגיטימי כי מה יותר טוב מפרה שמייצרת פי עשר או פי עשרים יותר חלב מאשר פרה שייצרה הרבה פחות חלב לפני חמישים או מאה שנים אותם דברים בדיוק שואלים את עצמם כל מיני אנשים במאות ה-19 וגם במאה העשרים לגבי החיה האנושית והם אומרים לעצמם, רגע, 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 אם אני יכול לגרום לכך שאני מחליא פרות בפר שיש לו זרע מוצלח ואני משביח כל מיני סוסים וגזעים שונים ואני מייצר גזעים של כלבים ושל חתולים וכן הלאה, מדוע אני לא אוכל לעשות דבר דומה עם הגזע האנושי? למה שאני לא אקח למשל אישה וגבר, ששניהם נגיד נראים טוב בעיניי ברמת הנתונים החיצוניים שלהם, ונגיד אני ארצה לדאוג שאני אגדל גזע חדש של אנשים שרצים מאוד מהר. אני אקח את אלופת העולם בריצה במאה 100 מטר, את אלוף העולם בריצה במאה 100 מטר, כולנו יודעים איך קוראים לו, מעטים אנשים שיודעים איך קוראים לה, כן, זה כבר עניין מגדרי, נחליא אותם ביחד, נזווג אותם, סביר להניח שתשעה מתוך עשרה ילדיהם ירוצו מאוד מהר. זה גם אמת משמע די הגיוני, שזה עובד ככה הדברים האלה, מה לעשות? אנחנו ניקח מישהו שצבע עיניו כחול, מזה כמה דורות במשפחתו כולם בעלי צבע עיניים כחול, ניקח מישהי שהסיפור אצלה הוא זהה, מדעית וייס. הילדים שלהם יצאו כולם עם עיניים כחולות, ככה זה, זאת אומרת אין שם שום סיפור שגן רציסיבי, רגע שכמה דורות לאחור כולם עם עיניים כחולות וכן הלאה לגבי פיצ'רים חיצוניים אחרים. אבל הסיפור הזה מתחיל להסתבר כשאנחנו עוסקים לא רק בלרוץ מהר או לא רק בצבע העיניים, דברים שהם לא כל כך בעלי משמעות, אלא אם כן אנשים אוהבים לרוץ מהר, כן, אני דווקא אוהב יותר את, ה, כן, את התנועה האיטית לחיים איטיים, ואם אנחנו נתחיל לחשוב למשל על השבחת גזע בכל מה שקשור לאינטלקט או בכל מה שקשור ליצירה וכן הלאה, פה אנחנו מתחילים להסתבך. כי אותם אנשים שחושבים על השבחה גזעית במאה ה-19 באים ואומרים, שאם נגיד ניקח גבר שידוע בתור מישהו מאוד חכם, כן? לכו תבחנו בדיוק מה זה אומר חכם. מה, מבחני איי-קיו של המאה ה-20, שהם פסיכולוגים, שבכלל שוללים לחלוטין את היכולת של האדם להיות צייר גאון למשל? כן? מה זה בדיוק ההגדרה האנושית של מה זה להיות חכם? אף פעם לא היה ברור לי העניין הזה. אבל בואו ניקח נגיד מישהו עם איי-קיו מאוד גבוה, כן? זה דבר שלכולנו עושה רושם, כשמישהו בא ואומר שיש לו איי-קיו כזה של 150, הוא אומר, וואו, איזה יופי. ניקח אישה עם איי-קיו זהה או גבוה יותר, נזווג אותם נכדיו, בהנחה שהם ירצו להזדווג. סביר להניח, אומרים אותם משביכי גזע, שגם הילדים שלהם יהיו עם איי-קיו גבוה. האומנם? האם זה עובד כך? פה אנחנו נכנסים כבר לתחום אפור ומאוד בעייתי, והאמת היא שבגלל שהעולם שלנו עדיין לא הסכין לעסוק בהשבחת גזע ובנישואים אמפיריים ברמה הזאת בני אדם, כנראה שבקרוב גם לא נדע מה התשובה לכך. מה שאני יכול להגיד לכם, זה שנגיד, אחד התחומים שאני איכיו בעולם זה מוזיקה, בסדר? אז אם נסתכל על כל מיני מלחינים גאונים שחיו במהלך 300 מאות השנים האחרונות, 400 מאות השנים האחרונות, ובודק, מה קורה שם? ברמה של זרעם, כן? מי ממשיך אותה? אז האמת היא שבדרך כלל אין קשר בין הורשה שלה לצאצאים. נגיד המלכין הגדול ביותר שבא אי פעם, יון סבסטיאן באך, כן, 1685, 1750, היו לו כמה ילדים שגם בעצמם היו מוזיקאים פנטסטיים, אבל הם לא היו ברמה שלו, הם היו רחוקים מהרמה שלו, בכלל לא התקרבו למקום הזה. וכשמסתכלים על אנשים אחרים, יש פעמים שבהם הבן עולה על אביו, כמו במקרה של מוצרט הבן על אביו, לאופולד, כן, אבל בדרך כלל אין קשר. אתה יכול להיות צייר גאון, זה לא אומר שהילדה שלך תהיה ציירת גאונה וכן הלאה, וניפרד לשלום לרגע מהעניין הזה. אותם אנשים שמדברים על האפשרות של השבחת גזע, לא חושבים בהכרח רק ליצירת חברה של גאונים. הם מסתכלים על החברה האנושית קצת כמו שחקלאי מסתכל על שדה חקלאי. חקלאי רואה את הגידולים שהוא חפץ בעיקרם, הוא רוצה בעצם להיפטר מכל מיני עשבי יבלית, כל מיני מזיקים שאולי אוכלים את האשלגן וכל מיני חומרים מזינים אחרים בקרקע ומזיקים לצמחים שבעיקרם הוא חפץ, והם אומרים לעצמם שאותו הדבר בעצם מתקיים גם בחברה האנושית. מה בדיוק הנמשל פה? בחברה האנושית יש הרבה אנשים נורמטיביים, יש הרבה אנשים שאנחנו רוצים בעיקרם, אנחנו רוצים לאפשר להם את הפוטנציאל של הצמיחה והגדילה והיצירה והבריאות, ולצידם אנחנו רואים הרבה גורמים שליליים, הרבה בני אדם שליליים. הרבה אנשים שסובלים מנטיות קרימינליות למשל, או אנשים שסובלים מפיגור שכלי למשל, ככה הם תופסים אותם כשליליים, או אנשים שסובלים מתסמונת דאון אה, בין השאר, או אנשים שסובלים ממחלות נפש שגם נתפסות כמשהו גנטי אה, דווקא במאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20 עוד הרבה יותר מאשר היום, למען האמת, באופן די מעניין. באים אותם אנשים ואומרים, רגע, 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 אם אנחנו נדאג... שאנשים שסובלים מפיגור שכלי, סלאש, מחלת נפש, סלאש, אה, נטייה מולדת אה, ובלתי אפשרית עתיקות לקרימינליות, סלאש, כל דבר אחר שנגדיר אותו כרכיב שלילי בחברה האנושית, ואנחנו נמנע מהם להתרבות. מהאנשים האלה, בהנחה שמדובר בנטיות גנטיות, כן, כל הדברים הנחמדים האלה, אז הרי שבתוך זמן מאוד קצר, בתוך דור או שניים, שלושה, אנחנו נצליח לנקות את החברה שלנו מנוכחות של פרטים שהם קרימינליים, חולי נפש, מפגרים, או כל דבר אחר שאנחנו לא רוצים שיתקיים בחברה שלנו, בדיוק כפי שהחקלאי מנקש את תסבי היבליט מחלקת אלוהים הקטנה שלו כשהוא רוצה שהמלפפונים ישגשגו ולא יבליט מיותרת. ההשפעה של החשיבה הזאת על מה שקורה במאה ה-20 היא אדירה. כפי שאנחנו יודעים, החשיבה הנאצית היא קודם כל נשענת על הבסיס של העניין הזה, שאגב, מי שמנסח אותו לראשונה הוא בן דוד של צ'ארלס דרווין, בריטי מאוד חביב ומשכיל בשם פרנסיס גולטון, לא יודע אם שמעתם את שמו קודם, אבל הוא אבי הרעיון שמה שאנחנו מכלמים בעברית, השבחת גזע. הסיפור הזה אצל הנאצים בשנות ה-30 של המאה ה-20, אחרי שהם עונים משלטון בשלושים ושלוש, בתוך שש שנים הם מספיקים ליישם את הסיפור הזה של השבחת הגזע, ובעזרתם האדיבה של הרבה מאוד רופאים שמשתפים פעולה עם המשטר הנאצי, הם מבצעים עיקורים וסירוס של הרבה מאוד אנשים באוכלוסייה שנתפסים בדיוק כמו אותם עזבי יבלית של מפגרים שכליים, של חולי נפש, של זונות מועדות שיוצאות ונכנסות לבתי הכלא כל הזמן, ומכאן שהנטייה הקרימינלית שלהם היא מלידה, של פושעים שלא מפסיקים להיכנס ולצאת מבתי כלא ומכאן שנטייה שלהם היא גנטית לחיות חיי פשע של צוענים שנתפסים כבעלי לקות גנטית בסופו של דבר הרעיון הוא ליישם את העניין הזה גם על יהודים שם הסיפור בסוף הופך להיות עם טוויסט בעלילה בואו פשוט נהרוג אותם וזהו אז זה, אלה, אלה היו 60 שניות לגבי הנאצים אני חוזר בחזרה למאה ה-19 עוד דבר נוסף שניתן לראותו כמשהו בולט מאוד במאה ה-19 הוא כל מיני ספחים וכל מיני תיאוריות שנולדות כתוצאה מתיאוריית האבולוציה של צ'ארלס דאווין. המדען אולי המדהים ביותר שחי בעולם שלנו במאה ה-70 השנים האחרונות, או כן, נתייחס לשנת לידתו בערך ב-200 השנים האחרונות, באמת אדם מדהים וגאון, והתורה שלו, אתם יודעים, היא התיאוריה המדעית הוותיקה ביותר שעדיין מחזיקה מים. אין שום תיאוריה מדעית שמתייחסים אליה ברצינות שהיא עתיקה יותר מתורתו של דאווין. נכון שהרבה ביולוגים מוצאים כל מיני, כן, לאפסוסים בתיאוריה הזאת ומצביעים על כל מיני בעיות בה, אבל עדיין לא נולדה תיאוריה שיכולה לתחלף אותה, ולא נולדה שום תיאוריה אחרת שיכולה להסביר באופן רציונלי את האופן שבו העולם שלנו מתפקד, כן, מעבר לתיאוריה של דרווין, שבאמת תיאוריה יפייפייה בפני עצמה. דרווין מפרסם את הספר הראשון שלו, מוצא המינים, The Origin of Peaces, ב-1859. הספר הזה הוא ספר שאין בו מילה אחת על בני ובנות אדם. זה ספר שעוסק רק בצמחים, רק בבעלי חיים, ובעיקר במאובנים, אפילו לא בצמחים ובעלי חיים שהם חיים. דרווין מסתובב, אתם מכירים את הסיפור שלו, באונייה, כן, בספינה בשנות ה-20, נכון? כמה שאני זוכר. הוא מסתובב גם בדרום אמריקה וגם באוסטרליה וגם בדרום אפריקה והוא אוסף כל מיני דגימות שמאובנים ומצייר ורושם כל מיני בעלי חיים שהוא מגלה ורואה בכל מיני מקומות כמו ביאג, הלפגוס בדרום אמריקה ומגיע למסקנות מרחיקות לכת בנוגע לאופן שבו הטבע עובד, המכניזם של הטבע שקשור למנגנון הביולוגי של בעלי חיים, המנגנון הזואולוגי, הבנון של הפאונה והפלורה, גם של הצמחים מתפקד לאורך מיליונים של שנים לאחור התורה שלו, שהוא מכנה אותה תורת האבולוציה, והקופירייטינג הוא שלו, של דרווין, היא תורה הרי שמדברת על כך שבעצם בטבע אין שום שקט. הדברים נמצאים בתנועה ודינמיות כל הזמן, בעלי חיים מוצמחים, מפתחים מוטציות כל הזמן, והרעיון המרכזי של דרווין, אחד ההוראות המרכזיים, היה העיקרון של ה... survival of the fittest, השרידה של הכשיר, הרבה פעמים אנשים מתבלבלים וחושבים שדאביב דיבר על היכולת השרידה של החזק, אין לי מושג מדוע הם חושבים כך, הוא דיבר על הכשיר, לא על החזק, כלומר מבחינתו של דאביב, אמבה, היא יצוא הרבה יותר חזק מאדם, כן, היא הרבה יותר כשירה לשרוד כל מיני שינויים קיצוניים ועוד מושג מרכזי אצל דאווין היה מושג שמכונה הברירה הטבעית, כן, מקור ההשראה של שלמה בר ללהקה הוותיקה שלו, The Natural Selection, כלומר, הכינוי שדאווין נתן לאותו מנגנון שלכאורה קיים בטבע, שאנחנו לא מבינים אותו באמת, אם תרצו מנגנון שמתחלף את התבונה האלוהית, שבמסגרתו הדברים מתקיימים, או שהם שורדים, או שהם נכחדים וכן הלאה. עכשיו, דאווין עצמו לא היה גזען, נקודה. אי אפשר להגיד דבר כזה עליו. הוא היה אדם, הוא היה מיזנטרופ, זה כן. הוא <laughs> לא אהב חברה אנושית כל כך, הוא חי לו רוב השבוע בבית שלו, היה לו בית מאוד יפה, אחוזה במחוז קנט. היה מגיע בדרך כלל סופי שבוע ללונדון, שם גם הייתה לו דירה. הוא היה נשוי לאישה מאוד דתית. וזו הסיבה שבגללה הוא גם התעכב מאוד מפרסום הספר שלו מוצא המינים, כי כנראה הוא היה בחרדות מתמדות ממה תגיד אשתי, ובסופו של דבר הוא פרסם את הספר הזה רק שאיזשהו ביולוג אמריקאי כתב לו מכתב ושאל אותו לדעתו על ספר שאותו ביולוג אמריקאי עמד לפרסם, ודרווין גילה את תדהמתו ולחרדתו שאותו ביולוג אמריקאי הולך לפרסם אותו דבר בדיוק שהוא שומר במגירה כבר כמה וכמה שנים. ואז הוא אץ למוציא לאור ומפרסם ומשחרר את מוצא המינים דרווין היה ידוע כאדם שהסבלנות שלו לשיחה היא קצרה מאוד. וכל מי שהלך לבקר אותו בקנט אה, לאירועים שונים שדרווין היה מזמין לפעמים שם אנשים, היו מודיעים לו בראש, תדע לך שאחרי רבע שעה של שיחה, דרווין בדרך כלל נוטה להגיד לבן שיחו שהוא סובל ממחושים או מכאבי ראש, והוא מסיים את השיחה ופורש לחדרים שלו. כך או כך, למרות העובדה הזאת שדרווין עצמו לא היה גזען, ולמרות שהוא התנגד לגזענים, לא היו, היו, היו לתיאוריה שלו הרבה מאוד השלכות על, על תיאוריות אחרות שנולדו בעקבותיה שהן כבר היו בעלות אופי הרבה יותר גזעני. ואני אדבר לקראת סיום השיחה הקצרה הזאת על הזרם שמכונה דאוויניזם חברתי או סושיאל דאוויניזם באנגלית שאחד המבטאים המרכזיים שלו היה אדם בשם הרברט ספנסר שהיה מהנדס ופילוסוף ובן דורו של דאווין והזרם הזה, שנחשב לאחד הזרמים המייסדים של הדיסציפלינה של הסוציולוגיה המודרנית, שואב את ההשראה שלו, כמובן, מתיאוריות האיבודות של דרווין, ומשליך אותה על החברה האנושית. מה בעצם אומרים החבר'ה האלה, הדרוויניסטים החברתיים, וכיצד הדבר הזה מתקשר לנושא של גזענות מודרנית, למרות שגזענות ודרוויניסטים חברתי הם לא בהכרח אחד לאחד אותו הדבר, אבל מיד הדברים יהיו אולי יותר ברורים קצת. דרווניסטים חברתיים מסתכלים על העולם האנושי ואומרים לעצמם שניתן לפרש את ההתנהלות של החברות האנושיות בעולם שלנו באותו האופן שבו דאווין פירש את ההתנהלות של העולם של הצומח והעולם של החי בעולם הטבע. כלומר, על פי אותם העקרונות, העקרונות של יכולת השרידה של הכשיר, היכולת של קבוצות מסוימות לשרוד שינויים קיצוניים על אלה שלא מצליחים אלה להשתנות ולפתח מוטציות ונכחדים ונעלמים וכן הלאה. מסתכלים אותם דרווניסטים חברתיים על העולם שתמונת העולם שלהם בסופה של המאה ה-19, התקופה שבה הם מיילדים את זרם המחשבה הזה של הסוציולוגיה המודרנית, והם אומרים לעצמם שדי ברור שהחברה האירופית, בוודאי של צפון אירופה, באותה תקופה היא החברה המפותחת ביותר שקיימת על פני הפלנטה נכון לאותו זמן. בכל היבט שהוא, אם אומרים לעצמם, אם נבחן את החברה האירופית ברפואה, בטכנולוגיות שונות, ביצירה תרבותית, אם זה מוזיקה פוליפונית, מוזיקה של תזמורות פילהרמוניות, אם זה תיאטרון, אם זה ספרות, אם זו שירה, אם זו אוכיטקטורה, אם זו אומנות פלסטית, בכל היבט שהוא ניקח את מה שהגיע אליו החברה בצפון אירופה, נניח בשנת 1900, סתם אני אומר את זה כמספר עגול, סוף המאה ה-19, נשווה את אותם הישגים אדירים להישגים של ציוויליזציות אחרות שקיימות כיום, ב-1900 בעולם שלנו, ציוויליזציות באפריקה, ילידיות באמריקה, אסיאתיות וכן הלאה, והם אומרים עצמם, די ברור לנו, שההישגים שלהם הגיעו הצפון אירופיים, הם הישגים הרבה יותר מרשימים והרבה יותר מפותחים מאלה ש... כן, מתאפיינים, מתאפיינות בהם הציוויליזציות במקומות אחרים ברחבי העולם. יתרה מזאת, הם אומרים לעצמם, שברור לגמרי שההישגים שלהם הגיעה הציוויליזציה הצפון-אירופית, הם גבוהים יותר מאלה שהגיעו אליהם ציוויליזציות אנושיות אי פעם, גם כאלה שהתקיימו לפני אלפי שנים. עד כך הם uh, תופסים מעצמם ככה, כן, uh, תרבותיים ומפותחים. עכשיו, לא נכנס כרגע לשיח הזה של האם זה נכון בכלל או לא, האם זה לא נכון ומהי יחס, יחסיות תרבותית ואיך בכלל ניתן לשפוט ולהשוות בין הישגים של תרבות אחת לאחרת. יש דברים מסוימים שנדמה לי שבהם קשה להתווכח. כשאני חושב על כך שמדענים מערביים ממציאים את החיסון לקורונה, אז אני חושב שאם מייחסים את ההישג האדיר הזה, לפחות בעיניי הישג אדיר, כן? אני לא מתנגד לחיסונים, אני באדם, למערב, אני חושב שהדבר הזה כן ניתן להבין דרכו את ההערכה שיש לתרבות המערבית. באותה נשימה בדיוק, אם נזכור את ההמצאה המדהימה של הנשק הגרעיני, כן, עם תרומתם של אנשים כמו איינשטיין ואופנהיימר לדבר הפנטסטי הזה, אז הוא אז מגמד במידה מסוימת את ההישגים של הרפואה המערבית, כי האדם המערבי גם המציא את יכולת ההרס האולטימטיבית, כן, שזה קצת... משהו שמבטל את חברו. אבל הכוונה די ברורה, ונראה לי שאנחנו יכולים להבין את אותם הערביים בסוף המאה ה-19, שמסתכלים, נגיד, על תזמורת שעומדת על במה באיזשהו היכל תרבות אה, בגרמניה, ומנגל את התשיעית של בטהובן, ומקהלה שרה בסוף את ההודי דיפוידר, ואנחנו מסתכלים, לעומת זאת, על אה, זמרת הודית ששרה מוזיקה קלאסית הודית, כן? מוזיקת אה, אה, רגה הודית עם נגן סיטר, שזה דבר מדהים בפני עצמו, אבל זה לכאורה הרבה פחות מפותח. באופן שבדיקה אובייקטיבית. אני מקווה שהכוונה שלי מובנת בהקשר הזה, ואני לא מתייחס כרגע באמת ליחסיות תרבותית, כי הרבה פעמים זה עניין של טעם אישי של בני אדם. יש אנשים שבטוחים שמוזיקת פופ מארצות הברית, פשוט החמישים, ופסגת המוזיקה האנושית. ויכולים לשמוע אלוויס כל היום, גם אם השכנים שלהם ימותו מרוב עצבים. ויש אנשים שחושבים שאני לא יודע מה, שמוזיקת פיות חסידית זה הדבר המרכזי וזה השוס, והם יהרגו את שכניהם בשקט לאט לאט בדרך שלהם הזו. אז uh, הכוונה ברורה, אני מקווה, בנוגע לאופן המחשבה של אותם דרוויניסטים חברתיים, ששואלים את עצמם איך זה קרה. מדוע בעצם בתרבויות צפון אירופיות, בבריטניה, בגרמניה, בסקנדינביה וכן הלאה, בצרפת, גם אם שויכת לתרבות הצפון אירופית בהקשר הזה, למרות שלצרפת יש גם חופים בים התיכון, מדוע אנחנו רואים דווקא במקומות האלה את פסגת התרבות האנושית עד כה? מדוע דווקא שם חיו אנשים כמו, לא יודע מה, לואי פסטר? מדוע דווקא מקומות כאלה המציאו את uh, הטלפון, אם זה אלכסנדר גראום בל, הסקוטי, מדוע דווקא שם המציאו את ההמצאות uh, ששינו את פני העולם והביאו לקדמה טכנולוגית מדהימה? ואז הם מפתחים כל מיני הסברים שנשענים על התיאוריה של דרווין. למשל, הם באים ואומרים לעצמם כך: על פי התיאוריה הדרוויניסטית, לסביבה שמקיפה אותנו, יש השפעה דרמטית על האופן שבו אנחנו נתפתח נשרוד, נשתכלל, או לחילופין, נוחד, כן, וניעלם. מכיוון שבצפון אירופה, הם אומרים לעצמם, האקלים החיצוני הוא אקלים קשה. זה אזור מאוד גדול, שבו חצי מהשנה יש שלג, ויש קרח, והצמחים לא צומחים לפני האדמה, ויש מעט מאוד בעלי חיים שמסתובבים בחוץ וניתן לצוד אותם. מכיוון שכך, לאדם שחי בטריטוריות שכאלה, האתגרים שעמדו בפניו על מנת לשרוד היו אתגרים הרבה יותר גבוהים מאשר האתגרים שעומדים בפני אנשים שחיים במקומות שהם נוחים יותר למחיה. כמו יבשת אפריקה, כן? שזה גם כן אמירה מצחיקה לומר אותה, הרי באפריקה יש מקומות קרים מאוד, יש מקומות חמים מאוד, זה לא היינו הך, אבל ככה הם מסתכלים על הדברים, אותם דרווניסטים חברתיים, לא נצפה מהם כרגע לאיזושהי העמקה מיוחדת. בצפון אירופה, אנשים כדי לשרוד היו צריכים ל טרף שיש להם פרוות צמיחות, וכיצד הם יכולים לשחוט אותם ולפשוט את פרוותיהם וללבוש אותם כדי לא לקפוא מקור. הם היו צריכים ללמוד לצעוד בקבוצות, כי קשה מאוד לאדם אחד לנצח אריה רעב, כן, לפנות ערב. הם היו צריכים ללמוד איך לבנות בתים. עם קירות מספיק קווים, איך לבנות תנורים ושתהיה להם ערובה שתוציא את העשן החוצה ולא תחנוק את בני הבית כאשר הם יושבים מתחממים לאור ולחום התנור. הם היו צריכים להמציא שיטות איך לייבש סוגי מזון שונים, איך לשמר סוגי מזון, כדי שבחורף, כאשר בחוץ אין כל כך מזון זמין, יהיה להם מה לאכול מהשימורים שהם ארגנו לעצמם בחודשי האביב, הקיץ והסתיו. וכן הלאה וכן הלאה. וזה ההסבר הדרוויניסטי החברתי הקלאסי, שדרכו הם מנסים להראות בעצם כיצד האדם האירופי והצפון אירופי בפרט, בגלל האתגרים שהציבה מולו הסביבה שבה הוא חי, נאלץ לפתח את מוחו, נאלץ אם תרצו בטרמינולוגיה דרוויניסטית, לפתח מוטציות במוח שלו שיגרמו לו לשרוד ולהמציא כל מיני דברים וכך להיות מפותח יותר בסופו של דבר מקבוצות אנושיות אחרות שחיות את פני כדור הארץ. <אח> עכשיו ההסברים האלה או הסברים כאלה הם לא בדיוק הסברים בעלי אופי גזעני, כי הם לא באים ואומרים שהאפריקאים שייכים לגזע, שהוא גזע עם תכונות גנטיות משלו, ושכל אפריקאי וכל אפריקאית שנולדים כאלה הם בעצם נשאים של התכונות המולדות של גזעם ואין פה שום אפשרות שינוי. זה לא מה שאומרים בדיוק הדרווניסטים החברתיים, אבל בסופו של דבר ומעבר להתחכמויות והתפלפלויות מילוליות, השורה התחתונה בטיעונים שלהם היא שורה תחתונה שמאוד דומה לטיעונים של גזענים סטנדרטיים, שמדברים על האדם הלבן כעל נזר הבריאה, על האדם השחור כי על הכתם השחור, כן, בקיום האנושי, ועל הצבעים השונים שבתווך, כי כל, כל מיני דברים שהם נחותים יותר מאותו נזר בריאה לבן. אז כיוון שהשעון לפחות אצלי מראה לי שעוד מעט השעה שתיים, אני חושב שאני אסתפק בדברים האלה פחות או יותר במין סקירה כללית כזו שבה ניסיתי להצביע על כמה תופעות שבעיניי לפחות הן מעניינות ומרשימות וחשובות בכל מה שקשור לגזענות מודרנית, ונראה לי שאם יש כאן רצון בכמה שאלות או תשובות שלי, אז זה בהחלט יהיה הזמן לכך. רינת מקובל עלייך? לא שומע אותך רינת, את במיוט. רינת את במיוט. רינת, את צריכה לפתוח את המיקרופון שלך. המיקרופון סגור. פתחתי לך, פתחתי לך. זהו, כי לא, לא הצלחתי לשחרר את המיוט. אני מקווה שאני לא איזה כתם שחור. <laughs> אהבתי את הביטוי הזה, תודה רבה. על הרצאה המרתקת, זה באמת מעניין לי, לי, לשמוע את ההיסטוריה וההקבלות ואני מזמינה את האורחים שלנו, מי שרוצה לשאול, להגיב מי שיש שאלה יכול לפתוח את המיוט שלו ולשאול אותי עניין, אייזיק, אמרת בהתחלה שהנושא של יוצאי אתיופיה בארץ הוא מאוד נוגע ללבך, הייתי שמחה ככה לשמוע למה. ברצון. תראי, קודם כל המגע שלי עם יוצאי אתיופיה בארץ הוא בדרך כלל דרך סטודנטים וסטודנטיות שלומדים אצלנו באוניברסיטה הפתוחה, ולפני כבר כמה שנים טובות ביחד, מי שהיה כאן דקן הסטודנטים, פרופסור חיים סעדון, הקמנו סוג של ועדה, כן, שמטרתה הייתה קצת לנסות ולהקל ולסייע. ויצא לי גם ללמד, לא מעט סטודנטים והסטודנטיות, ממוצא אתיופי, ולשמוע מהם באופן אישי על מה שהם חוו ועל המסעות הנוראים שלהם לישראל, שחלק מהם לפחות, ועל המוות של הקרובים שהם חוו בדרך, ובאמת <עד> <עד> כל הסיפורים המזעזעים האלה, שהם לא מאוד שונים מסיפורי שואה לצורך העניין. עכשיו... <עד> זה מצד אחד, כן, ומצד שני, יש את השאלה, אוקיי, אז מה קורה לאחר שהם כן הגיעו לכאן? ומה קורה עם יחסה של החברה הישראלית לאנשים האלה, שמושפע מאוד פשוט מצבע עורם? כן, בוא רגע נודה על האמת. הלוא לא מדובר כאן רק בזרות רגילה. שכמותה אנחנו מכירים עם כל בעצם עדה שהיגרה לכאן והגיעה לכאן, וכל אחד והסיפור שלה לטוב ולרע. אני חושב שדי ברור לכל אחד ואחת מאיתנו שהסיפור של הקהילה האתיופית הוא סיפור שמאופיין באופן שונה, מאשר סתם מדבר על קשיי הקליטה של אנשים שהגיעו מברית המועצות לשעבר, או של אנשים שהגיעו מצפון אפריקה, או מאסיה, או מפולין, או וואטאבר. זה משהו אחר, כיוון שהם שונים ברמת צבע העור שלהם. וברור לי לחלוטין שבחלק גדול מההיתקלויות שבהם יוצאי אתיופיה נתקלים בהקשרים שונים, יש מן הגזענות שבוחנת אותם בגלל צבע עורם, ולכן זה כן גזענות, מה שאמרתי קודם מלכתחילה. כן מסתכלים עליהם כאילו שהם בנים ובנות לגזע מסוג אחר והם לא משלנו, כאילו זה הקטע וזה קטע שוטי באופן אישי מרתיח כי הוא פשוט מגעיל. אנחנו בזמן האחרון שומעים על כך פחות אבל אם תחשבו על זה לרגע העיתונות מוצפת בכל מיני ידיעות על כך שבבתי ספר מסוימים כן מקבלים ילדים אתיופיים לא מקבלים ילדים ממוצא אתיופי הסיפורים שהיו בזמנו עם התרומות דם של אנשים ממוצא אתיופי שפשוט השליכו אותם לפח, זוכרים את זה? סיפורים שאני שמעתי ממקור ראשון מהרבה מאוד נשים אתיופיות צעירות, אני לא יודע עד כמה זה נכון ולא, אבל אני מאמין להם, על תרופות שהם קיבלו במטרה לגרום להם לאי פוריות. שהכוונה לא הייתה בהכרח אה, לעקר אותם סופית, אבל זה הביא לעיקור סופני של נשים אתיופיות רבות. כשהם הגיעו לארץ, הממסד כאן אה, בחן אותם אה, הרפואי, ואמר, אוי אוי אוי, הם התחילו לעשות לנו הרבה ילדים, בואו נגרום לכך שהם יעשו פחות ילדים, או בכלל לא. דברים אוהבים ונוראים, באמת, ואני אסתפק בדוגמאות האלה, רינת. בעיניי זה כתם, כתם אפל, כתם שחור על החברה שלנו, ואני חושב שעוד פעם, אני לא רוצה עוד פעם נשמע כזה מין שטחי בעצמי, כי... יש הרבה מאוד אנשים שהם יוצאי אתיופיה שהם בסדר גמור והם הצליחו בחיים שלהם כאן וחיים חיים מאושרים ומשכילים ומתפרנסים ויש הרבה שלא ויש הרבה שעדיין נמצאים במקומות שבהם תקרת הזכוכית היא מאוד מאוד קרובה לראש שלהם אז זו הסיבה שבגלל זה הזכרתי אותם. אדר ביקשה לשאול שאלה. זה לא בדיוק שאלה, יש לי שתי הערות. הערה ראשונה מתייחסת לנושא של מונח הגזע שלא הייתה עליו כל כך התייחסות בהרצאה וזה מונח שנשלל וא... כשמוגבר בני אדם, במיוחד סביב זה שדיברנו על גזעים של בעלי חיים והשבחה של ירקות ועל הוגניקה בהקשר האנושי, המונח של גטא כפי בן אדם אין לו שום מסוד ביולוגי, אין גזעים או? בני אדם, זה לגמרי קונסטרוקט תרבותי, זה משהו שחשוב שייאמר, אה, בטח בהקשר... אני לא... נדמה לי שאמרתי את זה בצורה כזו או אחרת קודם, אם לא אמרתי מספיק חזק, ברור לחלוטין שקודם כל אמרתי היום אנחנו יודעים שזה לא כך Uh, בעניין המדע המודרני, ואם זה לא ברור, אני אחזק את דברייך, בוודאי שאין דבר כזה גזעים אנושיים, כולנו בני ובנות גזע אחד שנקרא אדם החושב, הומו ספיאנס, ככה מכנים אותו, הווריאנטים השונים שקשורים לצבע עוצב העיניי, כמו שאמרתי קודם, איזה, איזה מין רכיב כזה קטן של פחות מרבע אחוז מדעים, יש לנו אחראי להם, חסר משמעות כלשהי הדבר הזה, כן? אז ברור לגמרי. בכלל, דו, תודה רבה ש... על ההערה החשובה הזאת. כן, דבר שני, זה להתייחס לגבי ההגדרות של גידענות. כי באמת כשיש תפיסה של גזע, ולדבר על נחיתות, בי, גזענות, ‫כהגדרה של נחיתות ביולוגית ‫של קבוצת אוכלוסייה אחרת. עכשיו, ברגע ששללנו את מונח הגזע, כבר אין בסיס לגזענות בהקשר הזה. אבל גזענות נשמרת. אין לנו יותר גזעים, אבל הגזענות חיה ובועטת. ופה זה כניסון לחלוק על מה שאמרת, שהתייחסות אל ערבים או אל uh, אנשים ‫שנמצא איתם בצד קונפליקט היא לא בהכרח גזענות, ‫זו פשוט תפיסה אחרת. של גזענות, כי היום כשמדברים על גזענות, גם בהצהרת האו"ם מ-1969, וזה, זה כבר לא מדברים רק על התייחסות ביולוגית שונה, כי אין התייחסות ביולוגית שונה, אלא התייחסות כמוצא, תרבות, וזה, גזענות יכולה להיות באופן הרבה יותר חד מאשר להגיד, ‫האור שלו בצבע אחר, אלא גם התרבות של השונה, ‫שמישהו אומר, לא נזכיר פה שמות, ‫שהוא לא רוצה שילדת את ערבייה ‫תיילד אשתו, זה לגמרי גזענות, כי... זה לגמרי הוא שופט את אותה ילדת שהוא לא מכיר על סמך השתייכות התשתי... מולדת שלה ולא על סמך איזושהי תכונה בסדר. שקשורה לקוסטניקה כן. אני מסכים עם מה שאת אומרת, אין לי פה שום ויכוח איתך, אני סתם ציינתי את העובדה שניסיתי לפתוח עם איזשהו סוג של אה, הכוונה למה היא ההגדרה הבסיסית של גזענות גנטית מדעית אה, מודרנית של המאות ה-19, תחילת ה-20, זו הייתה אבל אני מסכים איתך לגמרי, אין פה שום ויכוח בנוגע לעניין הזה, ובוודאי שגזענות, גם ותיקה וגם כיום, אה, כפי שאנחנו רואים את הפעמים רבות, היא באמת היחס ה... המטומטם, שאנחנו מסתכלים על אדם מסוים ובוחנים אותו קודם כל דרך הקבוצה, אליה הוא משתייך, מבלי בכלל לראות את האדם שנמצא מול עינינו, זה דבר ראשון. ומה שאמרת קודם, הגר, נכון, השם שלך, בנוסף, אני רק אגיד איזה מילה אחת, והיא ש... כדי להסכים עם מה שאמרת, אנחנו צריכים קודם כל באמת להיות במקום הזה, שבו אנחנו נבין שיש רק גזע אנושי אחד ושאין גזעים אנושיים שונים, ותרשי לי אולי להפתיע אותך אם נספר לך שבהרבה מקומות בעולם אנשים עוד לא הגיעו לתובנה הזאת. גם בישראל, הרבה מאוד אנשים משוכנעים שיש גזעים, הם ממש מבחינתם זה סיינס פיקשן, שבאים ואומרים להם שהי, אנחנו כולנו בני ובנות גזע אחד", הם מסתכלים עליך, הם מתפוצצים מצחוק, זו האמת. אז אני לא אקופי כרגע בשמות של הקהילות האלה, אבל רבים מהם, גם, כן, אנשים מאוד בכירים, הם נמצאים במקום הזה, וזה מצער מאוד שכך, והאמת היא שהרבה יותר אנשים תופסים את זה כך מאשר בעבר, בעבר ישראל הייתה מדינה הרבה יותר מתקדמת. מהבחינה הזאת, אבל זה כבר סיפור להרצאה אחרת. אליעזר, אליעזר, אני חושבת, מדבר על הקטע של סוף ההרצאה, ורוצה לשאול איך הסבירו את התיאוריה לאור זה שגם בצפון אמריקה וגם באסיה יש תנאים דומים לצפון אירופה. אז uh, אם אתה או את מזה, בדיוק רוצים לשאול את השאלה באופן אישי, אז אפשר? אני רואה את זה בצ'אט עכשיו, את השאלה הזאת, אני נכנס אליה ברצון. אתה um, okay. רואה? אוקיי. השאלה, אני מבין, היא האם... הטענה הזאת, איך <laughs> היא מסדרת עם המציאות בעצם, כן? אנחנו יודעים הרי שגם ביבשת אמריקה יש מקומות מאוד קרים, זה לא רק בצפון אמריקה. Okay. בדרום אמריקה, בארץ האש, נראה לי שהיה הרבה יותר קר מאשר בבריטניה. כן, באזור של הקרחון המתנפץ, כן, בדרום הדרום, שקרוב לאנטארקטיקה, בארגנטינה, נראה לי שקר למדי, כן, ברור. וברור שגם במקומות באסיה, בהימאליה, קר מאוד, וגם נראה לי שפסגת הקלימנג'ארו באפריקה, לא בדיוק חמסין שם. זה לא קשור לעניין הזה, אליעזר כמדומני, כמדומני, כמדומני כתב את ההערה הזאת, זה, זה הרבה פעמים אנשים כותבים מתוך... משאלת נפשם, מתוך משאלת לב, והם תופסים מקומות וטריטוריות מסוימות כפשוט בעלות אופי ברמה כמעט ספרותית רומנטית. זה כמו שתגיד, אליעזר, המזרח, האוריינט, כן? במאה ה-19, תבטא, תבטא את המילה הזאת, מה בעצם זה אומר? זה אומר עולם שלם שמבחינתך הוא מאופיין באנשים שהם קצת דבילים וקצת איטיים וקצת ערמומיים וקצת שוגים בכל מיני אמונות טפלות וקצת פחדנים וקצת נשיים וכולי וכולי. האם יש בכלל איזשהו בסיס... לבוא ולומר שגם סין, וגם הודו, וגם יפן, וגם קוריאה הצפונית, וגם קוריאה הדרומית, וגם שורה של מדינות ערב, וגם לא יודע מה, כן, טריטוריות אדירות, כולם גם יחד ניתנות להכללה תחת עולם דימויים אחד שכזה. התשובה היא ברור שלא, אבל זה אורך המחשבה האירופי, שמה לעשות, הוא בדרך כלל מאוד אירו-צנטרי, או אירופו-צנטרי, כפי שאומרים פעם, ותופס את אירופה כמרכז העולם, וברור לגמרי שירתך הנכונה, בהחלט. תודה רבה. ‫אני רוצה לשאול אותך שאלה, אנחנו מדברים הרבה על הטיות מול גזענות. ‫זאת אומרת, אנחנו... יש קשר בין שני המנחים האלה, אבל הם קצת שונים. ‫אז לכל אחד מאיתנו תמיד יש הטיות, אנחנו לא חפויים מהטיות תרבותיות או בכלל. ואיך אתה מחבר את זה להגדרה יותר מדויקת של גזענות? ‫אני כבר נכנסת פה לעולם תוכן ‫קצת, נראה לי, של חינוך, ו... באמת דברים שאני בוודאי לא מומחה להם, אבל uh, אני רק יכול להגיד שלפחות אני באופן אישי תופס את המונח הזה של הטיות תרבותיות ואת הבחינה באופן לא שוויוני של uh, נשים וגברים uh, שאנחנו מייחסים להם כל מיני תכונות שאולי בכלל לא קשורות אליהם. כמשהו שהוא באמת, כפי שהג"ר אמרה קודם, כן יכול להיכנס לעולם התוכן הזה של שיח גזעני בסופו של דבר. אני חושב שמה שאמרתי קודם בתשובה על השאלה של הג"ר הוא שבאמת הבעיה המרכזית, לפחות כפי שנראה אותה ברמה הכי אישית, אני אומר את זה כרגע, זה לא ברמה מחקרית ומדעית. היא שבאמת הבעיה מתחילה ברגע שבו אנחנו רואים איזשהו יצור אנושי מול עינינו ואם הוא נראה לנו קצת שונה מאיתנו, לא משנה בגלל איזה הטיה תרבותית אנחנו קורבנות שלה, אנחנו נפסיק לראות, או אנחנו לא נראה אותו בכלל כמי שהוא, כמי שהיא קודם כל, אנחנו נראה אותו קודם כל כמייצג את הקבוצה, את הפרופיל של הקבוצה שלאור משתייך לפי מה שנדמה לנו שאותה הקבוצה אמורה להיות. אני תמיד אומר לסטודנטים שלי, לדמיין תמונה שבה הם נמצאים במקום העבודה שלהם בתקופה נורמלית, כן, של מצולת קורונה, והם יושבים עם כל מיני חבר'ה בהפסקת קפה כזה במשרד, כן, ופתאום נכנס מישהו שהוא בעליל נראה סיני, לצורך העניין, שזה אחת הקבוצות שהנוכחות שלהם אצלנו בארץ היא מאוד מינורית באופן יחסי. ושאול אותם, תגידו, אותו גבר סיני שנכנס, שיציגו אותו בפניכם כעובד, שמגיע מסין, איזה חברת הייטק או וואטאבר, ובוודאי שהם פה שום עניין של נחיתות או משהו כזה, האם אתם תראו אותו קודם כל כבן אדם, או תראו אותו קודם כל כסיני? כן, זו דוגמה עדינה העניין הזה, אפשר להמשיך אותה לכמה דוגמאות מעט יותר בוטות. ובסוף אני גם מחבר אותו הרבה פעמים, ושואל אותם, היי, אם <laughs> אתם גדלתם ברוככם כאן כיהודים, בארץ שרוב האוכלוסייה בה... הוא יהודי, איך הייתם מרגישים אם הייתם מגיעים לאיזשהו מקום והיו מציגים אתכם בפני אנשים, והדבר הבולט ביותר שאותם אנשים היו רואים קודם כל הוא שאתם יהודים. זאת אומרת, איך זה היה מרגיש. ואז הדברים מתחילים קצת לחלחל בסופו של עניין, אבל בסופו של עניין זה באמת גזענות, כי כמו שאמרתי קודם, גם גזענות היא משהו כל כך בסיסי וכל כך הישרדותי וכל כך נמצא בבסיס שלנו כבעלי חיים ש... עדיין מנהלים, מה לעשות, סגנון חיים הישרדותי לפני כל דבר אחר ברמה הביולוגית הכי בסיסית ולא מודעים לכך בדרך כלל, זאת הבעיה שזו באמת מלחמה בלתי פוסקת וקשורה באמת לחינוך ולאופן שבו אנחנו מלמדים את הילדים ולדות שלנו כיצד לראות את הדברים או כיצד לא לראות את הדברים וכל אחד העבודה היא אצלו, בגן הפרטי שלו, כן, כמאמרו של וולטר עם קנדיד. אפשר לשאול בבקשה? אז זהו, שיש... אליעזר כתב שתי שאלות ודודי מבקש להגיד, ואני חושבת שאחרי זה אנחנו... אוקיי. בסדר גמור. אליעזר שאל שתי שאלות. אני אסתכל בצ'אט מה נכתב כאן. זה ריון, אתה רוצה שאני אגיד או ש... מהי המקומה של העבדות בתיאוריות הגזענות? כן. והשאלה ועוד שאלה אחרת. אני אתייחס... אני אתייחס ממש בקיצור נמרץ, אליעזר. תראה, העבדות, קודם כל אני יכול לקשר אותה למה שדיברתי עליו קודם בנוגע לפרשנות המקרא. באותו ספר בראשית, שקראתי ממנו קודם כמה פסוקים, פרק אחד קודם, זה שקראנו ממנו, פרק ט', מסופר שם מה שקורה לנוח ובניו לאחר המבול, אם אתה זוכר אליעזר, נוח, שם מתואר כמי שאהב לשתות יין, השיכור הראשון בהיסטוריה וכולי, שהוא מגדל שותנותי הכרם, שותה מהיין, והאיש קר ומשתכר. ואז שהבן שלו, חם, רואה שהוא שוכב ערום, כן, שהערווה שלו חשופה לעיני כל באוהל, ובעוד ששני הבנים האחרים, שם ויפת, מכסים את אבא שלהם, את חילורי חומו, חם לא עושה את זה, אלא רק רץ לספר לאחים על כך שה... זה של אבא שלהם כזה נמצא בחוץ. ואז נוח מתעורר ומקלל את הבן שלו, כן? קללת כנען, ככה זה נקרא, או קללת חם, כי כנען היה אחד מבניו של חם, ארור, אתה עבד עבדים תהיה לאחריך. והאירופים, הנוצרים, משתמשים בפסוק הזה מספר בראשית פרק ט' בשביל להצדיק את השעבוד של האפריקאים שהם מצאצאיו של חם, אפרופו השאלה שלך, קישור מיידי לעניין של פרשנות המקרא באופן הכי מגעיל שרק ניתן לחשוב עליו. בנוגע לתיאוריות הגזענות והעבדות בכלל, תראה, הנושא הזה הוא מורכב. אני חושב שזה נורא תלוי מי אתה ומה אתה. אם אתה בעל עבדים בצפון אמריקה, למשל אם אתה מישהו כמו תומאס ג'פרסון, מנסח הצהרת העצמאות האמריקאית מ-1776, הנשיא השלישי של ארה״ב אחד הנשיאים שעד היום נתפסים כטובים ומוצלחים ביותר שכיהנו בתפקיד הזה ב בארצות הברית, ואם זאת אדם שכל חייו, גם במותו, הוריש לביתו כמה מאות עבדים ושפחות. אם אתה אדם כזה, אתה תמצא את הדרך שלך להסביר בתיאורים של גזענות מודרנית את הנחיתות המולדת של האנשים שאותם אתה משעבד ואליהם אתה מתייחס כאל רכוש או כאל בעלי חיים במקרה הטוב. ג'פרסון למשל, הוא קופץ לי לראש ככה בתור תשובה כי הוא היה בעל עבדים. מחבר איזשהו ספרון בשנת 1782, אם אני זוכר נכון את השעה, שנקרא Reflections on the State of Virginia, הערות על מדינת וירג'יניה, שבו הוא מספר על הגודל של המדינה שלו, וירג'יניה, על החקלאות שיש שם, איזה אנשים גרים שם, הדתות שיש שם, הכנסיות השונות, והוא כותב את מה שהוא חושב, גם על אינדיאנים וגם על שחורים, והוא כותב שם כל מיני משפטים, כמו למשל, שבוודאות מבחינה מדעית, השחורים... ואת זה הוא אומר, אני מכיר כי הם עובדים אצלי בחווה, האפידרמיס שלהם הוא שונה מזה של הלבנים, והם עדיפים ניחוח אה, גוף שונה לחלוטין מזה של לבנים, ומכאן הבדל גנטי מדעי בינם לבין לבנים. הוא אומר שידוע לכולם שבאפריקה הגברים השחורים שוכבים עם נקבות של אורנג וטנג, שדבר הזה הוא ברור וידוע. אז זה הוא אומר, מחבר הצהרת העצמאות האמריקנית, אני מתאר לעצמי שאנשים אחרים באותה תקופה אה, קראו את דבריו והזדעזעו. בתשובה לשאלה שלך. השאלה השנייה של אליעזר, האם באמת אין הבדל תרבותי בין יהודי שהגיע ממרוקו ליהודי שהגיע מאמריקה, האם זו גזענות לומר זאת? אני לא מבין מה הקשר, הבדל תרבותי? בוודאי שיש. מדוע לא אליעזר? אני מניח שיש גם הבדל תרבותי בין יהודי ששני הוריו פולנים שנולד כאן בארץ וגדל לאור הצבריות המסוכסת והמחוספסת וחסרת התרבות לבין יהודי שגדל בתוניס או באג'יר וקיבל חינוך טוב, כן? וגדל להיות אדם הרבה יותר מעודן ו... ותרבותי מאשר אותו סברה. אז אני לא יודע, ברור, זה לא גזענות, אין שום קשר בין הדברים, בסדר? סליחה על המענה המיידי שלי. מישהו כאן רצה, יש עוד שאלה? דודי, נכון? דודי, וזה אנחנו נעשה, כן. בסדר גמור. אפשר בבקשה? כן. בבקשה, דודי. טוב, קודם כל תודה על ההרצאה המאוד מעניינת. אני רציתי לשאול, יכול להיות שפספסתי חלק, אבל יש את כל העניין הזה של ה... Uh, העניין הכלכלי yeah. עצמו, כלומר בסופו של דבר כל תיאוריה, uh, גם אם זו תיאוריה של לצורך uh, העניין דרוויני. מי שמשתמש בתיאוריה, אוקיי? Okay? מי שמשתמש בתיאוריה mm -hmm. כמו דרוויניזם חברתי, מי שעושה שימוש בתיאוריה, נשאלת השאלה מה האינטרס שלו להשתמש בתיאוריה מסוימת, אוקיי? Okay? עכשיו יש פה את ההלבט, למשל במסגרת, uh, סתם דוגמה, מלחמת העולם השנייה, כשדיברים על השמדת העם היהודי, היה ברור ש... על פניו יש גם הרבה מאוד הסברים כלכליים כי זה גם היה שוד, זה גם היה שוד בינלאומי של כל אוצר העם היהודי ולכן, mm -hmm. י, י, או לפחות ניסיון אה, לשדוד, זאת אומרת, השימוש בתיאוריה הרבה פעמים הוא, הוא גם משרת אינטרסים מסוימים, למשל אינטרסים כלכליים, אינטרסים של שליטה על משאבים, ברור. כמה, כמה ברור, זה נכנס ל... מה... כן, אתה חושב מה בעצם קראמאן זה... אומר על הסיפור הזה, כן כמה באמת, כמה באמת הגזענות, כמו שאתה מנתח אותה היא יותר מה שנקרא מאפיין פסיכולוגי-סוציולוגי, או היא בעצם איזשהו הרבה פעמים מעטה או אצטלה לאינטרסים כלכליים. תראה, השאלה שלך מצוינת, באמת, שאלה נהדרת, ואני אוכל רק לענות בזמן הקצר שיש לי, שאין לי תשובה אחת סדורה למה שאתה אומר, כי בוודאי שיש מקרים שבהם נוכל לראות שימוש בתורות גזעניות או בתעמולה גזענית, Eh, כדי להשיג למשל אינטרסים כלכליים, כמו שאמרת, או אינטרסים אחרים, זה לא יכול כלכלי. זה יכול להיות eh, גם eh, להשיג, eh, לייצר או להגביר תחושות של פטריוטיות, של eh, לאומיות, שלא לומר לאומנות, <אף> בקרב האוכלוסייה שלך. אם אתה רוצה לשכנע את התושבים של קבוצת הרוב במדינה שלך שהם חלק מאיזשהו קולקטיב, הרי מה יותר קל מלשסות את השנאה שלהם הפוטנציאלית באיזושהי קבוצה של מיעוט כשעיר לעזאזל ולהשתמש בטקטיקות של גזענות בשביל שהם ירגישו על הגובה, נכון? אנחנו מכירים את זה מהרבה מקומות, אז בוודאי. עם זאת, ובניגוד אולי למה שמרקס היה אומר על השאלה שלך כרגע, אני לא יודע אם זו <coughs> תהיה חזות הכל. אתה מבין? זאת אומרת, אני מניח שזה גם אחד הדברים המעניינים שניתן בוודאי לומר פעמים רבות על אלה שמחליטים לשסות ולעורר uh, תחושות גזעניות ולשאול את עצמנו מה האינטרסים ומה הם רוצים להשיג בסופו של דבר. עד הרבה פעמים אנשים שואלים לעצמם, מה, היטלר באמת האמין בשטויות שהוא דיבר עליהם? הרי זה לא רציונלי, זה לא הגיוני. אתה יודע שכמה וכמה היסטוריונים השוו עם נתונים וניסו לייצר איזשהו מחקר בעל משמעות שבו הם שאלו מה היה קורה אם גרמניה הנאצית לא הייתה משקיעה את המשאבים שהשקיעה בפרויקט הפתרון הסופי, האם הדבר הזה היה עשוי אולי להטות את תוצאות מלחמת העולם השנייה, כן? התשובות הן כמובן אף פעם לא תשובות שניתן לראות אותן באופן טוטאלי כי תמיד זה מסוג הדברים של מה היה אילו ולא היה מה היה באמת, אבל זה חומר מאוד מעניין למחשבה, מה באמת היטלר חשב שיהודים הם תת אדם? הוא באמת האמין בזה, תשמע, אני לא יודע אם הוא האמין בזה או לא, אבל בסופו של דבר המפלטת שהוא מייצר והתיעוש וה... <coughs> של ההשמדה שהוא מייצר והתוצאה העגומה של השואה מעידה על כך שכנראה הוא כן האמין בשטויות האלה. זאת אומרת, אין לי דרך אחרת להתייחס לכך. אז ברגע שאדם מאמין בדברים, בדברי בלע מהסוג הזה, הרי שבסופו של דבר זה הנקודה המרכזית שאותי מעניינת כחוקר. אם יש לו גם אינטרסים אחרים בסיפור הזה, מעבר לאמונה הבסיסית שלו בשטויות שהוא מקשקש, זה כבר סיפור שמעשיר את התמונה, בוודאי, במידה והוא קיים. אז תודה רבה על ההערה המעניינת, בהחלט. תודה רבה, תודה רבה עיסק, אייזיקס, סליחה, ותודה רבה לכם, כל האורחים שלנו, אנחנו מזמינים אתכם להמשך הסדרה שלנו, ושיהיה המשך יום טוב, ושנהיה מודעים להטיות שלנו ולגזענות שלנו, ונרכך אותה, אני מקווה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. יש לזה הרבה אמירות בצאת שאני מניחה שראית, כמה היה מעניין. מאוד. תודה רבה להתראות. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה, תודה רינה.